לחברי הכנסת הערבים יש לפעמים תחושה שהם עוסקים בעיקר, אולי רק בסוגיה הפלסטינית, ולא בבעיות היומיום במגזר. אנחנו החלטנו לבדוק את התחושה הזאת. סקר מיוחד שערכו עבורנו מנו גבע ומינה צמח ממכון המחקר מדגם בשיתוף סטאטנט, מגלה שזו לא רק תחושה. 54% מאמינים שחברי הכנסת הערבים לא מייצגים אותם. 25% אומרים שחברי הכנסת הערבים די מייצגים אותם, ורק מיעוט של 16% אומרים חברי הכנסת הערבים מייצגים אותנו מאוד. אנחנו שאלנו גם את הנשאלים מקרב המגזר הערבי מה ניתן לדעתם לעשות כדי לסיים את גל הטרור הזה, וביקשנו מהנשאלים לבחור מספר אפשרויות. 64% אמרו שישראל צריכה להבהיר באופן חד משמעי שהיא לא מתכוונת לפגוע בהר הבית. 60% אמרו שישראל צריכה להכריז על פתיחת משא ומתן עם הפלסטינים. ורק 23% חושבים שבידי הרשות הפלסטינית או מנהיגי המגזר הכלים להביא לסיום גל הטרור הזה, והאחריות למעשה היא לא על ישראל. למרות שברור מהסקר שבציבור הערבי סבורים שחברי הכנסת הערבים לא מייצגים אותם, הם לא אהבו את דבריו של ראש עיריית נצרת, שהיו אולי אלימים מדי וחשפו את הפילוג בתוך המגזר עצמו. 63% לא הסכימו עם האופן שבו עלי סלאם תקף את יושב ראש הרשימה המשותפת איימן עודה. איתנו באולפן ראש עיריית כפר קאסם עאדל בדיר, שמוביל קריאה לשיתוף פעולה ולדו-קיום, נאיל זועבי, שבעצם חסיד ההתגייסות של ערביי ישראל לשירות הלאומי, וחבר הכנסת ג'מאל זחאלקה. שלום לשלושתכם. שלום. אני רוצה אולי לפנות אליך תחילה, נאיל, אולי אתה הגשר הממשי, הפיזי, לאיזשהו דו-קיום כאן, ולשאול אותך אם יש בך עוד אופטימיות נוכח מה שקורה. כן, יש בי עוד אופטימיות. אני חושב, וכל בר דעת חושב, שבמדינת ישראל, וזה קודש הקדושים, חיים וגרים אחד ליד השני, ואפילו לא אחד ליד השני, אחד בתוך השני, ערבים ויהודים. מכורח הנסיבות נעשה מה שלא נעשה, אנחנו חייבים לגור ביחד, חייבים לחנך לזה, אין דרך אחרת. ואני, השאיפה שלי לא להתבדל, לא לחיות בתוך גטו, השאיפה שלי להיות אזרח פעיל בתוך מדינת ישראל, זו השאיפה שלי. השאיפה שלי שמדינת ישראל תתנהל איתי כמו כל אזרח אחר, ואני מתנהל מול המדינה ומול רשויות החוק כמו אזרח לכל דין ודבר. ג'מאל זחאלקה, אני לא זוכר, ואני עוקב אחרי ההופעות שלך בתקשורת, לא זוכר אותך מדבר דיבור מהסוג הזה. אתה הרבה יותר תוקפני, ואתה מאשים, ואתה בונה הרבה מאוד על עניין הר הבית, ולא מדבר כל כך על הדו-קיום הזה. יש הבדל, כי יש דו-קיום תחת המטריה הציונית של הסוס ורוחבו, ויש דו-קיום שוויוני, שבו יש לי קיום, ולך יש קיום, ואז אפשר לעשות דו-קיום. אבל הדו-קיום בין הסוס ורוחבו, זה כמובן, אני מתנגד לזה. תמיד היו ערבים שהם היו מפלגות ציוניות, היו ערבים של מפאי, וגם של הליכוד, אפילו ליברמן יש לו ערבים, אז זה לא, הציבור שלנו יש מיעוט קטן שהוא בעמדות האלה שצריך לעשות דו-קיום על פי התנאים של הממסד הישראלי. אבל ראית את התוצאות של הסקר לגבי אותו מיעוט קטן, דווקא יש מיעוט לא קטן, או הייתי אומר כמעט רוב, מבין האנשים במגזר הערבי, האנשים שהצביעו ושלחו אתכם לכנסת, אותך ואת חבריך, והם לא מרוצים. אז אולי באמת אתם יותר מדי עוסקים בעניין הפלסטיני, ופחות מדי בענייני כפר קאסם שתכף נשמע, וענייני המרקם הזה של הדו-קיום. אני לא ראיתי שהשאלה הזאת נשאלה, אבל אם היא תשאל, יש לי חדשות בשבילך, הרוב המכריע של הציבור יגיד שמה שמעניין אותו זה חינוך ותעסוקה ודברים כאלה. אבל אם תעשה את הסקר הזה בכל מקום בעולם, תלך לאינדונזיה, תלך לארצות הברית, תלך למיקרונזיה, תמיד הציבור יגיד אותו דבר. זה סקר בינלאומי. אנחנו בני אדם. הגיע הזמן להתייחס לערבים כשאר בני אנוש. בני אנוש, משפחה קמה בבוקר, חושבת על תעסוקה, חושבת על חינוך הילדים. אנחנו נורמלים. ואתה קם בבוקר והולך להר הבית. לא, שנייה אחת. זה אומר שזה לא מיוחד לציבור הערבי. אבל אני, 90% מהזמן שלי זה מתעסק בנושאים האלה. אבל כשיש מצב שבו פוגעים במסגד אל-אקצא, אז אני מביע דעתי נגד זה.
ואני רואה שהציבור שלי מסכים איתי, דרך אגב. הוא לא לגמרי מיוצג. לא, 65% אומר, לא, חשוב להדגיש את זה, לא מה שנוח לך. לא, 65% אמרו שזו הסיבה לבעיות. יפה, אז הנה עדל בדיר הוא הציבור שלך, הוא ראש עיריית כפר קאסם. מוכרח לומר אגב שאתה עשית עדל קסם בכפר קאסם מבחינת המצב הכלכלי של העיר הזאת, ואתה באמת חושב שחברי הכנסת שלכם עוסקים די בבעיות המגזר הערבי, או עוסקים מדי בבעיה הזאת שנקראת הר הבית למשל? ראשית כל חייבים לציין כמה דברים. חברי כנסת הערבים הם חלק, והם יכול להגיד אפילו יותר, הם בראשות ההנהגה של הערבים בתוך מדינת ישראל. הם מייצגים את הערבים בתוך המדינה. נכון, יש חילוקי דעות, גם ביקורת, גם עלינו כראשי רשויות. אתה תשמע, לפעמים כשכולם כאילו מהלילים באהדה, ולפעמים יש ביקורת. ודווקא בזמן הקשה, בתקופה הקשה שאנחנו עוברים אותה, טבעי מאוד שיהיה ביקורת גם עלינו כראשי רשויות. נכון, כי אנחנו כראשי רשויות, אנחנו תמיד עומדים בחזית, אנחנו נתקלים בחיי היום-יום של התושבים, אבל אנחנו יחד עם... אבל הדבר השני שחשוב לציין, אף אחד מהמנהיגים, כולל חברי הכנסת, לא מעוניין להבעיר את השטח, כולם מעוניינים בהרגעה. נכון, לפעמים... בואו נחזור לשנייה אחת לנצרת. נצרת ולמצלמה שלנו שהייתה שם כנראה במקום הנכון ובזמן הנכון, וזה מה שהיא קלטה. ايمن روح شوف لك شغله، حركتوا لنا البلد، روح بكفر عيونات، ريح شوف لك شغله، كلكم شغله، اعملوا شغله، خربتوا الدنيا، روح على حيفا، بلاش تزلق، استعد المقطوع، خربتوا البلد، ما كان لي خالص، انا راجع عيلتك، قلت لها امشي على السوق مشوا، على السوق خربتوا البلد، ولا يهودي اليوم كانوا ولا يهودي، على الباطة بالعين، على الباطة بقطعوا سيلانو، بقطعوا سيلانو، قطعوا سكلوب، انت ما عطيت بيان طلقة، ضربتوا التهولات، اشتغل، نقطعوا. מה אתה אומר, עדל? לו איימן עודה היה בכפר קאסם עם המצלמה שלנו, גם אתה היית אומר לו את זה? ראשית כל, אני לא הייתי מי אני שישפוט, לא את עלי סלאם ולא איימן עודה. איימן עודה ממנהיגי הציבור הערבי, הוא עומד בראש הרשימה שקיבלו 13 מנדטים והציבור נתן בהם אמון. זכותו של איימן עודה, הוא מייצג את הרוב של הציבור שלנו. זכותו לבוא ולארגן הפגנה, תהלוכה בכפר קאסם. אבל לפי עלי סלאם הוא רוקן את נצרת ממבקרים, מיוקונים יהודים, הוא פגע בכלכלה של נצרת. צריך לזכור מה מקור הבעיה. כאילו זה לא התחיל בגלל שנכנסו באל-אקצא. זה עניין, הכניסה, השינוי שעשה נתניהו, הממשלה באל-אקצא, זה מה שהצית, הבעיר את השטח. אבל נסו להסביר לי... הבעיה בנצרת היא האפליה, אני אגיד לך. לא, רגע, אני מנסה להבין, אני עכשיו רוצה לייחס, נסו להסביר לי, למה, כשאומר ראש הממשלה, אני לא מתכוון לשנות את הסטטוס קוו, למה יש איזו תחושה, יכול להיות שזו תחושה מוטעת, אגב, יכול להיות שהיא תחושה מוצדקת. אתה מאמין לנתניהו? למה? אתה לא מאמין לנתניהו? עזוב רגע את נתניהו, אני שואל אותך, למה אתם בתחושה שמשתנה הסטטוס קוו בהר הבית? המוני יהודים עולים אל הר הבית, והמוני מוסלמים לא ניתנת להם דריסת רגל שם? קודם כל, כי סגרו את המסגדים לשעות ארוכות, לא פעם ולא שניים ולא שלוש, במשך 3 שבועות. ויש תחושה בציבור שכאן מתחילים לחלק את הזמן. בשעה 7 עד שעה 11 יהודים נכנסו, תיירים נכנסו, מוסלמים לא נכנסו. כאילו למסגדים מותר להיכנס אם אתה לא מוסלמי. אבל זה לא שינוי הסטטוס קוו. לא, שנייה אחת. מאז הצלבנים לא סגרו את המסגדים. זה עורר כעס. אנחנו אמרנו דבר אחד, אם נתניהו רוצה, אני אומר לך, אם נתניהו רוצה להרגיע או לעשות משהו, ההרגעה האמיתית זה רק סיום הכיבוש. אבל אם הרגל הנוכחי, שיבוא ויכריז, כמו שעשו בשנת 2000 דרך אגב, זה לא פעם ראשונה, אמרו, לא יהיו כניסות, ביקורים פרובוקטיביים של הימין במסגדים, והמסגדים יהיו פתוחים למוסלמים, אז אני חושב שזה ירגיע את המצב קצת. אני חושב שבו אנחנו קצת מבלבלים את הצופים. אנחנו לא יודע, אנחנו דנים בבעיית אל-אקצא, או בבעיית ערבי ישראל, או בבעיית המהומות. הציפייה שלי מהמנהיגות הערבית, שתגיד לאן המנהיגות הערבית במדינת ישראל,
הנה המנהיגות, כן, דבר איתו. שתגיד לנו לאן היא רוצה לקחת אותנו, מה הם רוצים. הם רוצים שאנחנו נהיה אזרחים לכל דין ודבר, הם רוצים שאנחנו נחיה בתוך גטו, הם רוצים את הדגל הפלסטיני ושאנחנו נחיה תחת הרשות. אני באמת, אני תוהה לפעמים מכמה דברים. אני חושב שהמנהיגות הערבית, ישנו סכסוך, אף אחד לא אומר שיש סכסוך, הם מחויבים להיות חלק מהפתרון ולא מהבעיה. הרבה פעמים אנחנו נתפסים כי אנחנו חשודים. יש חלק מהמנהיגות שהופכת כל ערבי כחשוד, וגם כן עכשיו, גם כן כל יהודי נכנס לכפר ערבי הוא נכנס כחשוד. אני אומר, המצב הזה אומר דרשני. אם אנחנו נגיע לזה, אז אנחנו מבעירים את הבית בשביל להתחמם. והמנהיגות הערבית צריכה לעמוד פעם אחת ולהגיד, או שאנחנו רוצים להיות אזרחים במדינת ישראל, או שאנחנו לא רוצים להיות אזרחים. ואם כל כך חשוב לנו הדגל הפלסטיני, ואני לא מתנגד לזה, אם חשוב לאנשים את הדגל כל כך, אז צריכים להגיד את זה. מה שאני שומע, גם כן יש עוד סקר שאני מפתיע אותך, שערך אביד גני, שאומר 65% חושבים שהבעיות של המגזר הערבי מופקרות ומופלות לצורך בעיות אחרות. הבעיה הפלסטינאית, אדוני הנכבד, מאוד חשובה, אבל יש לי בעיות, יש לי אינטרסים. הילדים שלי, הדיור, החינוך, מי מזכיר את זה? מי מעלה את זה? הנה, אתה שומע את אני לא רוצה להיות חשוד בעיני כל יהודי או איפה שאני מסתובב. אני רוצה שיסתכלו עליי כאזרח ושלא כחשוד. אנחנו כמובן מייצגים את הציבור שלנו והוא בוחר בנו. אדון מייצג את הממשלה, את הממסד, את הליכוד, את מפלגת העבודה. הוא לא בחר בנו כמובן, הציבור שלנו בחר בנו כדי לייצג את העניינים שלו. אנחנו מנהלים מאבק הירואי בכנסת. ובכל מקום, כדי שיהיה יותר תקציב, כדי שיהיה שוויון, כדי שיהיה כבוד לציבור הערבי, כדי לשמור על הזהות. אנחנו עושים את כל העבודה הזאת. אתה יודע מה, תשאל את הכתבים הפרלמנטריים, מה עושים חברי כנסת ערבים? אנחנו יום ולילה עובדים, ובבחינה זאת אי אפשר להאשים אותנו שאנחנו כאילו מפקירים זה על חשבון זה. אני חושב שאם אין לך כבוד לאומי וכבוד אנושי, אתה לא יכול, לא יעזור לך לא חינוך ולא תעסוקה. מילת סיום, רק שנייה. מילת סיומך? אני את האמת מפריע לי העניין של הסטטוס קוו, שזה עניין של קיפאון. כל העניין הזה, למה התחיל? כיוון שיש תסכול אצל העם הפלסטיני. גם בגדה ובעזה, גם אצל ערבי ישראל. הקיפאון הזה, אין כאילו לא מובילים לשום מקום, לא לשלום. מנהלים את המשא ומתן לצורך משא ומתן כדי למצוא את האשם. אני מציע, במקום שאיך שעושה ממשלת ישראל מחפשת במשא ומתן את האשם, אנחנו כציבור, הציבור הערבי בתוך המדינה, לא נחפש את האשם. נפעל לשיפור המצב, לא נשלים עם ההסלמה. עאדל בדיר, ראש עיריית כפר קאסם, תודה רבה לך. תודה רבה גם לך, חבר הכנסת ג'מאל זחאלקה. תודה רבה גם לך, נאיל זועבי. תודה רבה שבאתם אלינו. אנחנו רוצים עכשיו להרחיב